הבית הפרטי באשקלון שספג פגיעה ישירה של רקטת גראד, וזהו ביתו של השר לביטחון הפנים אבי דיכטר, ממש מעבר לכביש. מצלמות האבטחה בבית משפחת דיכטר מספקות תיעוד נדיר בעיקר לזמן הקצר שחלף מרגע שנשמעה אזעקת הצבע האדום ועד לנפילת הגראד. כשנשמעת האזעקה ממהר המאבטח לצאת מעמדת השמירה ולהיכנס לבית משפחת דיכטר כדי לתפוס מחסה. הספירה לאחור נמשכת. חולפות בסך הכל 30 שניות מרגע שמופעלת ההתראה ועד לרגע שבו מתרחש הפיצוץ. שניות אחריו יוצאים השכנים מבוהלים, אבי דיכטר לא היה בבית כשנפלה הרקטה, וגם היום הוא נראה נבוך מההתעניינות בו. אני לא עושה את השיחה עם טלוויזיות, אז אני לא יודע בדיוק מה התוכניות של הבוקר. למרות שלשכנות...